העולם מספר את הסיפור שלו, מייצג אותנו בכל העולם. הרב לאו. ישראל נולד בפולין, לאמא, אבא ושני אחים. לאחיו הגדול קראו שמואל, לאחיו הבינוני קראו נפתלי, ולא קראו ישראל, לכל אחד היה כינוי. לנפתלי קראו טולק, ולישראל קראו לולק. הם נהגו כל בוקר ללכת עם אבא לבית הכנסת ולהתפלל. בוקר, צהריים וערב. כשהתחילה המלחמה, ביקשו מאבא שיוריד את הזקן. זו השפלה מאוד גדולה ליהודי להוריד את הזקן ואת הפאות. אבל אבא סירב. והנאצים ידפקו יום אחד על דלת בית הכנסת ופרצו אותה. הוציאו את אבא, ובמכות של המייקה, שזה השוט,